לאחר 10 ימים המצוד אחר המחבל עודאי תמימי נגמר. המחבל שביצע את הפיגוע הרצחני במחסום שועפאט לפני 11 ימים נמלט מכוחות הביטחון עד אתמול בערב כשהחליט לצאת לעוד פיגוע. כמה דקות לפני השעה 8 אתמול מגיע המחבל עודאי תמימי מאזור שטיפת הרכבים בכניסה לעזרי הרגלית, יוצא ונשען כאן על המעקה, ממש איפה שאנחנו רואים עכשיו את האישה הזאת עוברת, ולמעשה מתחיל לבחון את השטח, סורק סביבו, מתחיל לחפש מטרות פוטנציאליות. לאחר מספר דקות הוא עובר ממעקה הבטיחות לשער שנמצא כאן, ממש מאחרינו, ואז הוא מחליט להתחיל לצעוד לכיוון השער, על ההתנועה, ממש סמוך כאן לשיחים, הוא מתחיל להתקדם לכיוון המחסום. הגעתי ממש לפה לכניסה של המחסום, עצרתי מול הדלת של המאבטחים פה, אמרתי להם יש בן אדם בנתיב הנגדי שהולך ברגל וכנראה שהוא חשוד. איך שאמרתי את המילה חשוד, כנראה הוא פתח בירי ואני המשכתי בנסיעה והם פעלו ממש מהר. המאבטחים סמך ודלת מעידים כאילולי ההתראה של אלירן, ככל הנראה האירוע היה מסתיים אחרת. השנייה הקריטית היא כנראה שהובילה לתוצאה החיובית בסופו של דבר בפיגוע, בנוסף לתפקוד המקצועי של שני המאבטחים, שאחד מהם אף תפעל מעצור גם בנשקו האוטומטי וגם באקדח האישי. אני בטוח שהיה מאמץ אדיר של כל כוחות הביטחון לסגור מעגל על המחבל, אבל בסוף במבחן התוצאה זה לא קרה, זה סיכן את תושבי מעלה אדומים, זה סיכן את המאבטחים פה, ואני שמח שזה יסתיים ככה. מיד לאחר ההודעה הרשמית על זהותו של המחבל, החלו הודעות האבל והדרישה לנקמה באזור ירושלים וביהודה ושומרון. במקומות רבים וגם ברצועת עזה יצאו תהלוכות מחאה על החיסול. בכירים במערכת הביטחון מעריכים שהעובדה שהמחבל עודאי תמימי הצליח להביא לתוצאה קטלנית במחסום שועפאט, להימלט ללא פגע, להסתתר זמן רב ולהוציא אל הפועל פיגוע נוסף, עשויה לשנות את תפיסת הפעולה של המחבלים הבאים שינסו לחכות את מעשיו.